יו, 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 האו, יו, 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 היי, מה קורה אנשים? כן, פרק 5 של מיינקראפט סורווייבל. סורווייבל. אוקיי, זה לא אמור להיות פה. אוקיי. לא, נכון. זה אמור להיות פה. ואני לא יודע איפה אני מתת רציני איתכם. והבית בכיוון הזה לא חשוב. רק שתדעו, מהיום אני הולך לצלם ככה פשוט. מהיום אני הולך לצלם עם מיקרופון. אכן כן. אז תשלחו לי שאלות. אבל תשמעו, אני אשמח מאוד אם תשאלו אותי למה כל יום יש לי סקין אחר. אני לא מוריד סקין, אני פשוט לוקח שמות. אז אני פשוט אענה לכם איך אני עושה את זה. אם אתם רוצים אני אעשה גם מדריכים, פשוט תכתבו לי בתגובות, אוקיי? בוא נהרוג איזה פרה. הרגתי פרה. אני מצטער ואני רוצח עכשיו את הפרות האלה, אבל אני חייב, זה כאילו, אם לא אני פשוט גובע. ואז אני לא יכול למות. דרך אגב, אם אתם שואלים אני הולך לעשות סדרת מולטי עם החבר שלי. רציני איתכם עם חבר. מה? זה מוזר, נתתי להם פשוט מכה והם מתו, בדרך כלל זה ישנם מוכות. אני סוב מתאהב בשרמי הלב. יש שם פרה במים, אני צריך ללכת לצוד. יש שם פרה במים. פרח נתתי לנורית, פרח גדול ויפה. פרח נתתי לנורית, נתתי הכל. אוקיי, בואו נתכונן עכשיו לאקשן וקצב וקצב. אני שוב מתאהב ואני שר מהלב. קצב וקצב קצב בקצב בקצב בקצב. אוקיי, בואו נלך הביתה כמה שיותר מהר. להשתדל לא להתקל במוב. אוקיי, אנחנו מגיעים הביתה. צריך להתכונן עם חרב, ואני כבר עוד מעט יכול לרוץ. אכילה אוכל עוד אחד, נגל את זה ל10. אוקיי, בואו נרוץ עכשיו הבית. זה הבית. נייס. מונסטרס וקצב וקצב וקצב. אני סוב מתאהב ונשאר מהלב. פום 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 בם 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 בם.
אני סוביטחב. כאילו, עכשיו אני יכול לחסוך מקום, ואני עושה את כל הדברים האלה, ואני צריך, אם אתם שואלים למה אני לא מציין מה שאני עושה בפלייסטיישן, כן, יש לי פלייסטיישן, אבל אני לא יכול לצלם בו, כי אין לי את זה שאני יכול לצלם איתו, אבל לא לדאוג, פשוט אל תדאגו, אני כבר אסדר משהו. בואו נמנה חץ וקשת. חץ וקשת. חץ וקשת. אוקיי, אז מה אני יכול להגיד לכם? אם אתם רוצים לדעת, אני משחק בטללפילד. בטללפילד, אני אוהב את השם הזה. פשוט תבינו. רגע, אני אשמור לי פה מקום לאלה שאני עושה כל מיני מתכונים. אני צריך 3 דיימונד. אני רוצה את דיימונד מהצ'סט, כי אז אני אהיה עשיר וזה ממש אדיר. אוקיי, צריך דיימונד סורד, לא דיימונד סורד זה. אוקיי, אני צריך סקלטון. וואי, יו, קיבלתי בו. אני צריך קצת דיימונד. אתם שמעתם את זה? לא, כי אני שמעתי את זה טוב מאוד. ואם אתם רוצים, אני יכול להמשיך איך שבא לכם את הסדרות מולטיפלייר שאתם רוצים. אני יכול לעשות סדרות מולטיפלייר, אבל רק של 2 סרברים. אוקיי, אנחנו צריכים להשיג עכשיו חול. עכשיו אני בונה לנו מטרה. יכול להיות אני גם מתקשר לחבר, למה הוא רוצה להיות בסרטונים. אז אני שנייה עוצר ואני בא, אוקיי? אוקיי, חזרנו. חבר שלי לא על הקו. נם. אוקיי, לא צריך לבזבז כל כך הרבה. אני חושב על אני חושב על להזיז את המיטה באזור כזה, כמו כזה. זהו, לפה. דארו אידה בידה בורורה שבו אידה בידה בורורה. אנחנו הולכים להכין משהו מיוחד. כשאני אומר משהו מיוחד, אז זה משהו מיוחד. נכון, אבל זה רק לאזור מסוים, אבל אני אשאיר את הגלס. דגלס. אבל אני צריך 14 זה. 1, 2. 1, 2. sabò i topi dopo lo vuole sabò i topi dopo vuole sabò i topi dopo vuole sabò. בוא נראה. נייס. עכשיו אני יכול לדעת איזה קריפר מחכה לי מחוץ לבית ואיזה קריפר לא מחכה לי מחוץ לבית. אבל 1, 6, 4 אני צריך, ואני צריך גם ספר.
ספר אנחנו נשיג, אבל עכשיו יש לי כבר אפשרות להשיג את מה שאני צריך. בוא נשיג ככה. בוא נראה. דאם בום בים בודים בום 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 בים. שלום. בודי בום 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 בים. אוקיי, נכון זה ככה. פה יש לי ירידה, אני לא צריך לרדת בה, אני יכול להגיע לשם בשניות בגלל הדבר הזה. אוקיי, בואו נלחץ F3, בואו נלך לפה. אנחנו בגובה המקסימלי לדיימונד. תביא לי דיימונד מהצ'סט, אז אני אהיה עשיר, וזה ממש אדיר. אוקיי, אני צריך את הדיימונד, תן לי דיימונד מהצ'סט, כי אז אני אהיה עשיר וזה ממש אדיר. זה השם של ה... אוקיי, קיבלנו אחד, אבל לוקח 50 שנה. קאבו. וידה בו בי. שלום. וידה בו בי. שלום. דה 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 דם. לחצוב אובסידיאן, זה כיף גדול. כן, אז בואו ונשאר כולם. נפסיק כבר לחצוב. מצאתי דיימונד, כך הוא זוהר ויפה. אתה מפגר, לא אכפת לי כי אני עשיר, סתם מקנא. בית מבוץ מתמגרס, אבל עכשיו אני מבוסס, יש לי כוח, יש כבוד, יש לי דיימונד במכנס, יש לי מבקשת מזונות, משלם לה במכות. יכול לשחד את השבתות כי יש לי דיימונד. כן, זה מה שכולם מחפשים. אני מצאתי לבה, מצאתי ניסים וניסים מקסים. הראה לי פה הדיימונד נמצא. ניסים, יש לך אקסרי? שתוק, אני בא אחרי שהוא הביא לי דיימונד. תוד לבור דפקתי דוח לנעול את הבית, שהוא לא יוכל לחזור חזר עם חברים. גש לבריח, אמרתי לו, הדלת נעולה, אתה בחיים לא תצליח עם הדיימונד כל היום, לא עוזב אותו לשנייה, פעם הייתי מרושש. נפיה, עכשיו הדיימונד בוא איתי, ישן איתי, אוכל איתי. אנחנו במקלחת, הוא מנגב לי את התא. מריך כיסמס. באתי עם מתנה מאז שיש לי דיימונד, מאמין בסנטה עם כיפה כחול כמו דרדס, נגמר מהר כאילו גרס. הוא נעים ומחוספס, ואיתו אני לא מובס, משלם איתו ארנונה, דלק וגם מס. הכין איתו עוגות, פשטידות וגם מגס. שחד איתו אנשים לעשות לי לייק, וזורק אותו בבאולינג ויוצא לי סטרייק. אז תקרא אני, כי במשחק אני באמיתי הכל שלימני. די אתה אני, כי אתה זה לא אני, ואני זה לא אני. מי אני? מי אתה? מי זה מי? מה זה משנה מי זה מי? זה דיימונד בוא איתי, אני לא זז, עושה פיפי על עצמי. אפשר גם אתה, מי אני? יש לך דיימונד כמו שלי? לא, אתה בטוח לא דיימונד. זה מרגיש כל כך טוב. כן, אז בואו ונשאר כולם ונפסיק כבר לחצוב. מצאתי דיימונד, חוזר ויפה. אתה מפגר, לא אכפת לי כי אני עשיר, אתה סתם מקנא. בית מבוץ מתמגרס, אבל עכשיו אני מבוסס, יש כבוד, יש לי דיימונד במכנס, יש לי מבקשת מזונות, משלם לה במכות. יכול לשחד את השבתות, כן, יש לי דיימונד. וכולם מחפשים תאמין, מצאתי לבה, עכשיו מצאתי ניסים מקסים. הראה לפה הדיימונד נמצא. מה זה ניסים, יש לך אקסרי? לא, כאן מנבר, אחרי שהוא הביא לי דיימונד דחפתי לו לבור, דפקתי דוח לנעול את הבית. יכול לחזור חזר עם חבר, יפול דיימונד וניגש לבריח. אמרתי לו, הדלת אתה בחיים לא תצליח עם הדיימונד כל היום, לא עוזב אותו לשנייה, פעם הייתי מרושש. לפיה, עכשיו הדיימונד בוא איתי, ישן איתי, אוכל איתי. אנחנו במקלחת, הוא מנגב לי את התא. מרי כיסמס. באתי עם מתנה מאז שיש לי דיימונד, מאמין בסנטה עם כיפה חול כמו דרדס, נגמר מהר כאילו גרס, וחוספס ועיתון לא מובס, משלם איתו ארנונה גם ממש. מכין איתו עוגות, פשטידות וגם מגס.
אותו האנשים לעשות לי לייק, זורק אותו בפאולינג ויוצא דיסלייק. אז אל תקרא לי אני, כי במשחק אני באמיתי הכל שלי מנה. די אתה אני, כי אתה זה לא אני.